בשבוע הבא זה ליל פורים, זה מוצאי פורים. אז השיעור יתקיים בעזרת השם בליל פורים בשעה 11:30 בלילה, כי ביום חמישי רוב האנשים לא יודעים לתקשר אחרי ששתו כמה בקבוקי יין, אז אני מפחד שאנשים יתקשרו עם מלאכי השרת, אז החלטנו להקדים את השיעור ליום רביעי בערב בעזרת השם בשעה 11:30 אחרי המגילה. ודאי שכולם מקיימים את העניין ללמוד בין מגילה של ערב למגילה של בוקר, כתוב בחתם סופר שזה סגולה עצומה. אז בעזרת השם, במקום ביום חמישי הבא, השיעור כאמור יהיה ביום רביעי הבא בשעה 11:30, ועד ממילא יום רביעי בערב בשעה 11:30, ליל פורים. מה הנושא? נדבר על פורים בעזרת השם. בעזרת השם, גם היום נדבר על פורים וגם מחר נדבר על פורים, וגם שבוע הבא בעזרת השם. זה יהיה גם בעזרת השם עוד פורים עצמו, ואחרי זה בשושן פורים. טוב, אפשר לדבר. פרשת השבוע, פרשת ויקרא, שנת תשע"ט, נקדיש את השיעור לנשמת גרשון בן מרדכי חיים. השבת גם פרשת צו וגם זכור, ואנחנו רוצים, גם ויקרא וגם זכור, ואנחנו רוצים בעזרת השם שורה אחת על פרשת ויקרא, ומשם נעבור בעזרת השם לפרשת זכור. נעמוד משהו על ויקרא, משום תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, שלנו משהו גם על פרשת שבוע, אבל כמובן שאני רוצה לחבר אותו לגופו של עניין. בפרשת השבוע מצווה התורה שבשעה שמקריבים את הקורבנות, אומרת התורה, וערכו עצים על האש. צריכים לשים עצים על המזבח. שואלים חז"ל, איזה עצים שמים על המזבח? אומרים חז"ל במדרש תנחומה, אות ה', כל העצים כשרים. כל העצים כשרים למערכה. חוץ מן הגפן ומן הזית. גפן וזית לא כשרים למערכה. ולמה? שהם עושים פירות משובחים. הלמדת שבזכות הבנים אבותיהם מתכבדים. בזכות הבנים, דהיינו הפירות המשובחים שיוצאים מהאבות, אז האבות מתכבדים. בדרך כלל אתה אומר בגלל אבות תושיע בנים. כאן אתה רואה דבר אפור, בגלל בנים אתה מושיע אבות. בגלל מה שיצא מהם אתה מושיע את האבות. בא הספר אוזניים לתורה ושואל שאלה מאוד יפה לחז"ל הזה. הוא אומר, לכאורה אני לא מבין מה הולך כאן. זה שהוא לא מוקרב על המזבח, אתה אומר זה זכות או לא, למה? כי אתה לוקח את הבנים שלו? אדרבה, אם אתה לוקח אותו זה זכות. הוא מוקרב על המזבח, יש לך דבר יותר נעלה מבן אדם או מנברא שמוקרב לפני הקדוש ברוך הוא למזבח? אבס יוסף, ואמר המוסגר, אבס יוסף ביקש מהמלאך שלמד איתו שיבקש מהקדוש ברוך הוא שהוא רוצה למות בשריפה, להישרף על קידוש השם כדי שלא יישאר מנו זכר. אומר המדרש, אתה יודע, כל העצים כשרים חוץ מן הגפן ומן הזית. למה? שיש להם פירות משובחים. אז בגלל שיש להם פירות משובחים, אז הם הפסידו. אדרבה, שיעלו למערכה, יותר חשוב. חז"ל הקדושים אומרים, אין לך נרדף יותר מן התורים. תורים הם נרדפים. ולכן הכשירן הכתוב לגבי המזבח, כך אומרת הגמרא בבא קמא. רואים מכאן שיש לך זכות, שאתה עולה על המזבח זה הזכות שלך. אז איך אתה יכול לומר שיש להם התכבדו שהם לא הוכשרו למזבח, כך אומרים חז"ל. למה הם לא הוכשרו? כיוון שיש להם בנים, והבנים שלהם הם בנים טובים. אומר הספר אוזניים לתורה תירוץ מאוד יפה. עצים זה רק הכשר מצווה. עצים זה לא מצווה, זה הכשר מצווה. הגפן והיין, אם תיקח את העצים, תוכל להשתמש בעצים כדי להקריב קורבנות. זה עצמו לא משמש כקורבן. אבל מה שיוצא מהם הוא קורבן בעצמו. לכן הוא אומר חוץ מגפן ושמן. למה? כי אם תיקח את העץ, אז העץ הוא רק יכשר מצווה לקורבן. אבל שמן ויין, זה עצמו קורבן. אתה משתמש בשמן למנחות, אתה משתמש בניסוך, אז יש לך את שניהם, אז זה גוף המצווה עצמה, אז זה לא רק הכשר מצווה. לכן הוא אומר, זה לא הפשט הוא, שזה לגריאותה, למעליותה אומר, שזה מה שחז"ל אומרים,
הלמדת שבזכות הבנים אבותיהם מתכבדים. זה כבוד לאבא שהוא נשאר כדי שהבן שלו עולה להישרף על המזבח. אלה הדברים שאומר הספר אוזניים לתורה. למדנו כאן יסוד יפה שקשור לאבות ובנים. אנחנו בעזרת השם רוצים לפתוח את הרעיון שנעסוק בו היום בסייעתא דשמיא. נתחיל בפסוקים שנקרא למפטיר פרשת זכור. אחת בשנה אנחנו קוראים בתורה פרשת זכור כדי לזכור את אשר עשה לנו עמלק, פסוקים בפרשת כי תצא, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך ויזנה בך כל הנחשלים אחריך ואתה עייף ויגיע ולא ירא אלוקים, והיה בהניח השם אלוקיך לך מכל אויביך מסביב וכולי, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח. הדגש של התורה שהמלחמה הזאת הייתה בדרך בצאתכם ממצרים. כל אחד שואל את עצמו מה זה משנה איפה זה היה. עמלק באו לי לכם, מה הדגש הזה בדרך בצאתכם ממצרים? משמע שיש כאן איזה דגש מיוחד שזה קרה בדרך בצאתכם ממצרים. התשובה לכך היא באמת דבר שצריך לבדוק אותו. עמלק עשו מרחק של 400 פרסה כדי לבוא להילחם עם ישראל. ויבוא עמלק, פסוקים שנקרא אותם בעזרת השם בפורים בבוקר, פסוקים מפרשת בשלח, ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים. עמלק מגיע ממרחק של 1,600 קילומטר כדי להילחם עם ישראל, למרות שאין להם שום דבר, אין להם לא ארץ ולא מרבצי נפט ולא מרבצי זהב, כלום, נמצאים בדרך. זאת אומרת שהם יוצאים למלחמה לשם השמדה בלי שום מטרה אחרת. כשבן אדם הולך להילחם עם מדינה אחרת שיש להם קו גבול, אז הוא רוצה לקחת את הגבול. הוא רוצה לקחת, אני יודע מה, יש לו שם מרבצי מים, הוא רוצה לקחת מקורות מים, מובן את המלחמה. זאת מלחמה סתם. יוצאים למלחמה כנגד ישראל בלי שום, בלי שיש להם איזה שהם מרבצי נחושת, מרבצי זהב, שום דבר לא. יש להם זהב, אבל בדרך כלל לעמלקים עדיין לא היה לוויינים כדי לדעת שיש להם כסף. אם היה להם לוויינים, אז הם יכלו לראות באמצעות הלוויינים יש להם כסף. אבל בינתיים רק יצאו ממצרים. יצאו ממצרים, אז הם יצאו להילחם על העניין הזה. והשאלה שנשאלת היא, מה המטרה במלחמה הזאת? אומרת התורה, ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים. ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו אנשים וצא הילחם בעמלק. מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוקים בידי. מה זה בחר לנו אנשים? אומר רש"י, אנשים שיודעים לבטל כשפים, לפי שבני עמלק מכשפים היו. עמלק היו מומחים לכישופים, לכן צריך לקחת מה? אנשים מומחים כדי לכשף אותם. זה דעה אחת. החזקוני אמר, הוא אמר לו לקחת אנשים שנולדו באדר שני. למה באדר שני? כי אדר שני נמצא תחת הרדאר. כי בדרך כלל יש לנו 12 חודשים בשנה, וגלגל המזלות עובד תחת 12 חודשים בשנה, ואם יש לך אחד שנולד באדר שני, הוא לא נמצא בגלגל המזלות, כי זה החודש ה-13. אז זה, הכשפים לא משפיעים עליו. אמר לו משה רבינו, המלאכים האלה מומחים בכישוף, והיות הם מומחים בכישוף, צריך למצוא משהו שיעזור להילחם כנגדם. אז מה צריך כנגדם? צריך לקחת מישהו שהכישוף לא יתפס עליו. מי זה? מי שנולד בחודש אדר שני, אז נמלא אתה יכול לבטל את הכישוף על ידי זה, כך כותב החזקוני. מאיפה אנחנו יודעים שהם היו מחשפים? הם היו הופכים אפילו בני אדם, הם היו הופכים אותם למה? היו הופכים אותם לבהמות. לכן כותב רש"י בתחילת ספר שמואל, כתוב שהקדוש ברוך הוא ציווה להכות את עמלק. מאיפה? משור ועצה, להכות את כולם, לא להשאיר זכר. אומר רש"י שם למה? לפי שהיו בעלי כשפים ומשנים עצמם ודומים לבהמה. הם היו הופכים את עצמם לבהמות, ולכן היו צריכים להיזהר להרוג גם את הבעלי חיים שלהם, כי בתוך הבעלי חיים היו מתחבים. ראיתי פעם באיזשהו מקום, אני לא מצאתי איפה זה השבוע, ראיתי פעם שגם אגג ואשתו הפכו את עצמם לבהמות. הם הפכו את עצמם לחמור או לפרה, ולכן לא הצליחו לתפוס אותם, כיוון שהם הפכו את עצמם לשור או לפרה, ולכן לא גילו אותם בהתחלה. ופירוש דבר, היה אומנות שלהם, הם ידעו להפוך את עצמם לבעלי חיים. אז אומר לו משה רבינו, תבחר אנשים שיודעים לבטל כשפים.
משה יוצא יהושע למלחמה, אומרת התורה, ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. מה זה ויחלוש? הוא לא הצליח לחסל אותם. למה הוא לא הצליח לחסל אותם? התשובה היא, כותב החזקוני, המלאקים עשו מכשפות שלא תשלוט בהם חרב. הם עשו כישופים שהחרב לא תשלוט בהם. אבל יקום ישראל ויחלשום לפי חרב, אבל לא המיתום. אומר החזקוני, לכן כתוב ויחלוש, כי הם עשו על עצמם איזשהו כישוף שאי אפשר היה להרוג אותם, לכן רק יחלישו אותם, כך כותב החזקוני. אומר הדעסקנים, לפי שהמלאק חוזה בכוכבים היה, הוא בחר לו אנשים שאינם עתידים למות באותה מלחמה. הוא היה עושה כישופים, יודע מזלות, הוא יודע כל אחד מתי הזמן שלו למות, וכן יהושע עשה כן, וזה מה שכתוב, בחר לנו אנשים, דמשמע קיימים ובריאים. לכך, אומר הדעסקנים, יהושע לא יכל להורגם, אלא חתך ידיהם ורגליהם, וזהו שנאמר, ויחלוש יהושע את המלאק ואת עמו. חתך להם את הרגליים ואת הידיים, וזה מה ש... אבל להרוג אותם הוא לא הרג אותם. בשונה מרשי, רשי כותב לא ככה. רשי כותב, ויחלוש יהושע את המלאק ואת עמו, אומר רשי, חתך ראשי גיבורם, ולא השאיר אלא החלשים שבהם, ולא הרגם כולם. מכאן אנו לומדים, אומר רשי, שעשו את זה על פי הדיבור. הקדוש ברוך הוא לא נתן לו, ליהושע, לחסל את כולם. ולכן אומרת התורה, ויאמר השם אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע, כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. רבותיי, למה צריכים לשים באוזניים של יהושע? למה לא באוזניים של כל כלל ישראל? למה זה הודעה ספציפי ליהושע ולא לכל עם ישראל? שאלתו של הספר אור החיים הקדוש שם בפרשת בשלח. אומר אור החיים הקדוש שהיות ויהושע קיבל באמצע המלחמה הוראה לא לחסל את עמלק, הוא לא יכל, כתוב ויחלוש יהושע, הוא לא גמר אותם, אז יהושע הרגיש מאוד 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 לא טוב עם זה. משל למה הדבר דומה? משל למפקד מקבל הוראה לכבוש איזשהו מקום, הוא הולך כבר לחסל את כל התושבים שם, פתאום מודיעים לו בקשר, הוא נשמע, כך רוורס, אומר, באתי, נלחמתי, הגעתי פה, הכנתי אנשים, באתי לכבוש, ופתאום אתה אומר לקחת רוורס, אז יהושע היה מאוד שבור, אומר, למה לא נתת לי? הייתי גומר אותם, שלום על ישראל. יד על כסייה, מלחמה להשם בעמלק, מדור דור, הכיסא לא שלם, השם לא שלם, תן לי, אני גומר אותם, שלום על ישראל, הכיסא שלם, השם שלם, והכל מסודר. למה לא נתנו לו? היות ולא נתנו לו, אז יהושע הרגיש לא טוב עם זה. אומר האור החיים הקדוש, לכן הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, שים באוזני יהושע, דבר ליהושע באופן נפרד. למה? כי יהושע מרגיש לא טוב עם זה. למה לא נתנו לו לגמור אותם? נו, אז מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תרגיע אותו, כי תגיד לו, יש לי פשוט השם דרך פעולה. יש עוד מחו ואמחה, יש עוד שני שלבים שצריכים לעבור המלאק. מחו בימי שאול, אמחה בימי המן. צריכים לעבור עוד שני שלבים, אחד בימי שאול והשני בימי המן, ולכן מחו אמחה, תגיד לו שיש שני שלבים עוד שצריכים העמלקים לעבור. עד כאן הדברים שכותב אור החיים הקדוש. כותב בעל הטורים, מחו אמחה, זה גימטריה של זה המן. זה גימטריה זה המן, הכוונה שעדיין יש את המן הרשע שצריכים לטפל בו, וזה הכוונה מחו אמחה, עדיין לא גמרנו את הפרויקט, והפרויקט הוא מחו אמחה. עד כאן הדברים שמביא בעל הטורים. אומר הילקוט שימוני, חלק ב' רמז תו תו קוף למד ב', ויוכלו מפלי דרכם, אמר הקדוש ברוך הוא, גלוי וידוע וצפוי לפניי, שהמן עתיד לגזור ולהשמיד, להרוג ולאבד, מנער והזקן, לפיכך והמטה, מאיש ועד אישה, כי מחו אמחה את זכר עמלק. פירוש הדבר, בתוכנית הזאת שמחו אמחה את זכר עמלק, נמצא גם המן, הוא גם נמצא שם, וידוע שיחד איתו הרי מתו 75,000, וכולם היו מבני עמלקים, כמו שאומר התרגום, ולכן כל זה היה המשך לעניין הזה של מלחמת יהושע. ופעם ההמשך הזה היה מחו על ידי שאול, אמחה על ידי מרדכי. צריכים להשאיר בעיה כדי שעם ישראל יחזור. כן, אז מה שאתה אומר כתוב בעל שך הקדוש,
השייך הקדוש כותב שהיסוד הוא בדרך כלל כשבן אדם אומר השייך הקדוש, כשיש לנו שוט, שהשוט הזה הוא משמש נגדנו כל פעם שרוצים להטריע בפנינו, אז לכן יש את המלך שהוא משמש כשוט, לכן צריך להשאיר אותם, כך כותב השייך הקדוש. טוב, אנחנו רוצים להיכנס לתוך המגילה, במגילה הזאת בעזרת השם יהיה לנו כמה רעיונות יפים לעבודת השם שלנו בחסדי הבורא יתברך שמו. הפסוק שכולנו אומרים אותו בכל רם, שהוא בעצם תחילת המגילה שנוגעת לעם ישראל, זה איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני. הפסוק הזה הוא פסוק שכולם אומרים אותו בצוותא, כולם אומרים אותו בכל, כי זה בעצם מה שנוגע לעם ישראל. קודם ויהי בימי אחשוורוש, מרס, מרסנה, ממוכן, כל זה הדברים שנוגעים למלוכה עצמה. מה שנוגע לעם ישראל, בעם ישראל עצמו, זה איש יהודי היה בשושן הבירה. מה זה הוא שמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני? מה זה מונח כאן בחלוקה הזאת? מה זה? אז צריך לדעת מה פתאום מזכירים את כל השמות האלה, יאיר ושמעי וקיש וימיני, מה מונח כאן בכל הדברים האלה? היסוד הוא אחד. מהו היסוד? הגמרא מדברת על זה שכל הפסוק הזה מדבר על שם תפילה. אולי נראה את זה בשבוע הבא, נדבר על זה בהרחבה, מה מונח כאן בעניין הזה. באים חז"ל ושואלים שאלה, מה השאלה שחז"ל שואלים? מצד אחד כתוב איש יהודי, משמע שהוא שייך ליהודה. מצד שני כתוב איש ימיני, סימן שהוא שייך לבנימין. אז תחליטו, מיהודה או מבנימין? אומרת הגמרא, אמו מיהודה ואביו מבנימין, כך אומרת הגמרא. תירוץ נוסף אומרים חז"ל, אמר רב נחמן, מרדכי מוכתר בנימוסו היה. מרדכי היה אדם מאוד מנומס, היה לו גינוני מלכות. והיות והיה לו גינוני מלכות, מאיפה באה המלכות? המלכות שייכת ליהודה. אז היות והוא היה מוכתר בנימוסו, לכן הוא נקרא בשם יהודי. דבר נוסף אומרת הגמרא, רבונן אמרי, משפחות מתגרות זו בזו. היה משפחות, משפחת יהודה ומשפחת בנימין, הלכו ביניהם כל הזמן תגרה. מה התגרה? היות והיה כבוד גדול על ידי מרדכי, הנס הגדול היה על ידי מרדכי, אז כל אחד רצה שהוא שייך לו, לא? יש כזה אמרה שאומרת שלהצלחה יש אבות רבים, לכישלון הוא יתום, אף אחד לא מוכן לקחת אותו. הצלחה, כולם אומרים, בטח הוא שלי, קרוב משפחה שלי, בטח שלי, כולם לוקחים. והיות והיה ניצחון של מרדכי, אז כולם אמרו, מה, יהודה אמר הוא שייך לי, בנימין אמר שייך לי. שמעתי פעם פירוש, יש פסוק בתהילים שאנחנו אומרים אותו בכניסת שבת. אנחנו אומרים, ויסגב אביון מעוני, ויסם קצון משפחות. מזמור קופזיין בתהילים, אומרים אותו לנוסח ספרד, אומרים אותו בכניסת שבת. אומר שם אחד המפרשים, ויסגב אביון מעוני, כאשר אתה מוציא את העני, אתה מרומם אותו, ויסם קצון משפחות. כל זמן שהוא עני, אף אחד לא מכיר אותו. אתה בא, אני בא למי שאומר, אתה יודע שאני בן דוד שלך? אומר, אני, אין לי משפחה. אין לי משפחה, אתה לא בן דוד שלי, לא מכיר אף אחד, לא מכיר אבא שלי, זה מהשואה יצא יחיד, אין לי משפחה. אבל באותו רגע, ויסגב אביון מעוני, פתאום שהוא מתרומם ונהיה עשיר, ויסם קצון משפחות, כולם נהיים משפחה שלו. אתה זוכר, אני בן דוד שלך, אני בן דוד של אבא שלך. כשהוא היה, אני לא הכרת אותו, כי בשואה נלקחו כולם, פתאום כולם חברים שלו, כולם נעשים. באותו רגע שמרדכי נהיה גדול, אז התחילו להתווכח למי הוא שייך. יהודה אמר שייך לי, בנימין אמר שייך לי. למה? אומר פשוט מאוד. אומר מה הסיבה? הוא אומר שהיות, ובעצם מרדכי לא היה עתיד להיוולד. למה? כיוון שהסבא של מרדכי, מי הוא? מי האבא שלו? קראו לו שימי בן גרו. שימי בן גרו קילל את דוד המלך קללה נמרצת. ומה היה הדין של מישהו שאומר קללה נמרצת? מה איתו? חייב מיתה. דוד המלך נתן הוראה לא להרוג אותו. עד מתי? עד מתי שיוולד מרדכי. עד שמרדכי לא יוצא החוצה לא לגעת בו. יוצא שמי אחראי שמרדכי יוולד? מי היה אחראי? דוד המלך. ודוד המלך שייך למי? ליהודה. אז הם אלה באים יהודה, אומרים כל מה שהוא נשאר זה שלנו. בנימין אמר מה? הוא איש ימיני, הוא שייך לבנימין. בסדר, גרם משהו, אבל הוא שלנו, שייך לבנימין. רובע אומר לא. היה מה שנקרא ויכוחים כל הזמן בין יהודה לבנימין, מי השם? למה? הם לקחו את מרדכי שהוא השם בכל הבלגן. למה הוא השם בכל הבלגן? בגלל שדוד המלך לא הרג את שימי בן גרו.
אם הוא היה הורג את שיבי בן גיירו, אז מה היה קורה? אז לא היה מרדכי. אם לא היה מרדכי, לא היה בלגן. ממה נהיה בלגן? ממה נהיה בלגן? כולם השתחוו לאמן, חוץ ממי? חוץ מרדכי. אז הוא עשה את כל הבא, הוא עשה פרובוקציה. אם היו הורגים את שיבי בן גיירו, מרדכי לא היה נולד, לא היה נולד, לא היה בלגן. אז מי עשה את הבלגן? הוא? אמרו להם, יהודה, אנחנו לא עשינו את הבלגן. אתם עשיתם את הבלגן. למה? בגלל שאם בנימין, שאול המלך, היה הורג את הגג, אז לא היה נולד המן. אם לא היה נולד המן, לא היה בלגן. אז מי השם? אז אלה אישימו את יהודה, ואלה אישימו את בנימין. אז לכן היו משפחות מתגרות אחד בשנייה. זה היו אומרים, זה עשה את הבלגן, וזה אומר, זה עשה את הבלגן. נו, ברוך השם, הכל בסדר. רבי יוחנן אמר, לעולם מבנימין קהתי, הוא שייך לבנימין. נו, אז למה אתה אומר איש יהודי? על שום שכפר בעבודה זרה, שכל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. אברהם אבינו נקרא אברהם העברי, למה? כל העולם מן העבר האחד, והוא מן העבר השני. בתיה בת פרעה, כתוב פסוק בדברי היומים, ואשתו היהודיה. מה זה יהודיה? אומרים חז"ל, למה? בשביל שכפרה בעבודה זרה של אביה, שהלכה לרחוץ מגילולי בית אביה. אז מילא איש יהודי, לא בגלל יהודה, כי הוא כפר בעבודה זרה. פירוש נופף מופיע בדברי רבותינו. הפסוק אחרי איש יהודי כתוב, אשר הוגלה, אשר הוגלה מירושלים, עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה. אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. למה זה נשמח? לפסוק איש יהודי, לומר לך שגלו שבט יהודה, זה מה שכתוב כאן, יחוניה מלך יהודה גלה שבט בנימין עמהם, לפי שנחלתם הייתה סמוכה זו לזו. הם היו סמוכים אחד לשני. כולנו יודעים שגם במחלוקת שהייתה בין רחבם בן שלמה לבין ירובם בן נבט, היו שני שבטים ביחד ועשרה שבטים ביחד. מי השני שבטים שהיו ביחד? היו יהודה ובנימין, אלה היו מחוברים ביחד. המלך היה רחבם בן שלמה, ובנימין היה איתו. עם ירובם בן נבט היו עשרה. אז אתה רואה שהם תמיד הולכים ביחד. בא ילקו שימויני, או תף תף רי שנון גימל, ואומר דבר נפלא. אתה אומר שהוא איש יהודי, משמע שהוא מיהודה. מצד שני אתה אומר שהוא מבנימין, אז תחליט מאיפה הוא. אומרים חז"ל, אלא שנתן יהודה נפשו על בנימין במצרים. הוא מסר את הנפש שלו. למה? כי הוא לקח עליו ערבות. אמר, אני יושב תחת אחי, למה? עבדך הרב את הנער, לקחתי עליו ערבות. ויות והוא לקח ערבות עליו, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה נתת נפשך לעבד תחת בנימין, חייך, הגואל שאני עתיד להעמיד ממנו, לשמך אני כותבו. שנאמר, איש יהודי היה בשושן הבירה. למה הוא כתב אותו? בגלל שהוא לקח עליו ערבות במצרים, אז לכן הוא כאן הכתיב לו. טוב, הבאנו את כל המקורות, איש יהודי, איש ימיני, הכל נפלא. בספרי הקבלה מדברים רבותינו על כך שהגואלים שנבחרו על ידי הקדוש ברוך הוא יתברך שמו לגאול את ישראל בכל הגלויות, הם מחוברים תחת אותיות א' מ'. הגלויות הרי כתובות בפסוק השני בתורה, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. אומרים חז"ל, והארץ הייתה תוהו זו גלות בבל, ובוהו זו גלות מדי, וחושך זו גלות יוון, על פני תהום זו גלות אדום, ואחרי זה יהיה רוח אלוקים מרחפת על פני המים. כתוב בספרי הקבלה, שאם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם וכולי, אם אלה שמות הגואלים. א' מ' אהרון ומשה, א' מ' אסתר מרדכי, א' מ' אליהו משיח. ככה מופיע בדברי רבותינו, בספרים שמדברים על הדברים האלה. המלקטים מצטטים אותם, יש עוד כמה וכמה רעיונות, אבל דבר אחד אנחנו רוצים להוציא מכאן, שברגע שהקדוש ברוך הוא בחר מישהו להיות גואל, הוא כבר בחר אותו בששת ימי בראשית. כי חז"ל שואלים, משה מן התורה מניין? איפה הוא נמצא? בשגם ובשר. אסתר מן התורה מניין? ואנוכי אסתר אסתיר. מרדכי מן התורה מניין? מורדור. אז אתה רואה שהם כבר נמצאים בתורה עוד לפני שהם נולדו. מרדכי ואסתר היו בערך 3,500 שנה מבריאת העולם, והקדוש ברוך הוא השתקל באורי סובור העלמה, כתב את זה כבר בתורה. זה נמסר למשה רבינו כשעם ישראל קיבל את התורה, והם כבר שם רמוזים, הכל נמצא שם בפנים, הכל כתוב. אז מרדכי ואסתר נמצאים שם, זה לא מה שנקרא באותו רגע, חיפשו איזה מנהיג אלטרנטיבי, אז הלכו מינו אותו, כי זה חיפשו מישהו אמר, יאללה בוא, נכניס אותך עכשיו לשלטון. הם נמצאים כבר בראשית הבריאה, נמצאים שם. לא רק זה, כולנו יודעים שבשעה שיוסף נפגש עם האחים,
אז הוא נתן לכל אחד חליפות צמלות, ולבנימין נתן, מה הוא נתן? 300 כסף וחמש חליפות צמלות. שואלת הגמרא, מסכת בבא מציעא, דף ט"ז, איך הוא עשה דבר כזה? אפשר דבר שנסתער באותו צדיק ייכשל בו? הוא הרי יודע שהוא נמכר לעבד, בגלל מה? בגלל שתי סלעים מילת שנתן יעקב ליוסף, אז מה עכשיו אתה עושה? אתה הולך ולוקח, נותן לו חמש חליפות צמלות. אלא, אומרים חז"ל, אתה יודע למה הוא עשה את זה? אמר רבי בנימין בר יפת, רמז רמז לו, שעתיד בית לצאת ממנו, שיצא מלפני המלך בחמישה לבושי מלכות, שנאמר, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וחור ועטרת זהב גדולה, ותכריך בוץ וארגמן. שיוסף, בשעה שהוא נפגש עם האחים, הוא כבר רואה ברוח הקודש את בנימין שיצא מלפני המלך. אז פירוש דבר, שהדבר הזה כבר נודע לבנימין. פרשה אחרי זה, פרשת ויחי, יעקב מברך את בנימין. מה הוא מברך אותו? בנימין זאב יטרף. בבוקר יאכל עד, ולערב יחלק שלל. אומר רש"י, בבוקר יאכל עד זה שאול. למה שאול נקרא בוקר? כי הוא המלך הראשון של עם ישראל בשעת הזריחה שלהם. לערב יחלק שלל זה מרדכי ואסתר שלקחו את בית המן כשלל. יוצא שיעקב אבינו בברכה שהוא בירך את בנימין, כבר תמונים, אה? תמון שם גם שאול, שאמור להחריט את זרע עמלק, וגם נמצאים שם אסתר ומרדכי שאמורים להחריט את זרע עמלק. אז גם יעקב אבינו צפה את זה. לא רק יוסף, גם יעקב אבינו נמצא שם. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. חז"ל הקדושים בגמרא בבא בתרא קנ"ג, בראשית רבו פרשה ע"ג, אומרים חז"ל, אין זרעו של עשיו נופל אלא ביד בניה של רחל. בפסיקתא יש גרסה אחרת, אין זרעו של עמלק נופל אלא ביד בניה של רחל. במדרש רבה אומרים חז"ל, אמר רבי פנחס בשם רבי שמעון בר נחמן, מסורת היא שאין עשיו נופל אלא ביד בניה של רחל. הדאו דכתיב, אם לא יסחבום צעירי הצאן. ולמה הוא קורא אותם צעירי הצאן? למה הסיבה? שהם צעירים שבשבטים, הם היו הכי הקטנים מבין השבטים. מאיפה אנחנו יודעים שהם המגינים עלינו מפני עשיו? כי פרשת ויצא, ברגע שנולד יוסף הצדיק, אומרת התורה, ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף, ויאמר יעקב אל לבן, שלחני ואלך אל מקומי ולארצי. מה קרה דווקא שיוסף נולד? אז הוא אמר שלחני. אומר רש"י, משנולד שטנו של עשיו, שנאמר, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש, אש בלא להבה, אינו שולט למרחוק. משנולד יוסף, בטח יעקב בקדוש ברוך הוא, ורצה לשוב. אחרי זה הוא בטח בקדוש ברוך הוא, ורצה לחזור בחזרה. למדנו רבותיי, שהכוח להילחם כנגד עמלק, להילחם כנגד עשיו, אצל מי נמצא? אצל שני שבטים. מי הם? בנימין ויוסף, אלה שני השבטים. רבותיי, למרות שבשעה שמשה רבינו אומר ליהושע, בחר לנו אנשים, שואלים חז"ל, ולמה נבחר יהושע? אז שם חז"ל לא מביאים, בגלל שאין עשיו נופל אלא ביד צאצאיה של רחל. חז"ל מביאים דבר נוסף, אתה יודע למה? בגלל שאתה, יוסף הצדיק, נאמר בו. כתוב אצלו, את האלוקים אני ירא, וכתוב אצל עמלק בפרשת כי תצא ולא ירא אלוקים. אומרים חז"ל, יבוא מי שנאמר בו את האלוקים אני ירא, ויגבור על מי שנאמר בו ולא ירא אלוקים. חז"ל לא מציינים את זה שהם בניה של רחל. אבל הבאנו גמרא והבאנו מדרש, שאין עשיו נופל אלא ביד צאצאיה של רחל. טוב, אז פעם אחת בחרו את מי? פעם אחת בחרו את יהושע בן נון. בפעם השנייה, מי נלחם? בפעם השנייה הלוחם היה שאול. שאול למי שייך? לבנימין. אחרי שאול מי נלחם? היה מרדכי. למי מרדכי שייך? לבנימין. זאת אומרת, רואה יעקב אבינו, בבוקר יאכל עד זה שאול, ולערב יחלק שלל זה מרדכי ואסתר. אז הם רואים שמה? שהגואלים מי הם? הגואלים הם דווקא מבנימין ולא מיוסף. זה מה שהוא מברך אותו. בבוקר יאכל עד זה יהיה שאול, לערב יחלק שעה זה יהיה מרדכי, וכאן זה בא מבנימין ולא מיוסף. למה? למי שזוכר, לפני כמה שבועות בשירת הים קראנו את ההפטרה של שירת דבורה. אמנם יש מחלוקת בין אשכנזים לספרדים כמה קוראים, אבל אני מדבר על השירה עצמה של דבורה, שזה כולם קוראים, גם האשכנזים וגם הספרדים. ושם מופיע פסוק אחד. מה כתוב בפסוק?
מיני אפרים שורשם בעמלק, אחריך בנימין בעממך. מה כתוב כאן? אתם זוכרים את הפסוק הזה? אומרת דבורה, מיני אפרים שורשם בעמלק, אחריך בנימין בעממך. הפסוק הזה הוא נבואה שדבורה התנבאה בשעת השירה שלה. אומר התרגום, מיני אפרים, מבית אפרים קם לו יהושע בן נון בתחילה, והוא נלחם בבית עמלק. אחריו מי יהיה? אחריך בנימין. מי זה בנימין שנמצא אחריך? זה שאול מבית בנימין, ויהרוג בבית עמלק. פירוש הדבר, דבורה התנבא עוד לפני ששאול נהיה מלך. עוד לפני שהוא נהיה מלך היא כבר התנבא. מה הנבואה? בהתחלה זה יהיה מי יהיה המלך שילחם בעמלק, מי זה יהיה? יהושע בן נון ששייך ליוסף. ואחריך בנימין, אחרי שיהושע גמר את זה פעם אחת, יותר לא לוקחים מיוסף, לוקחים רק מבנימין. אומרים חז"ל בפסיקתא דרב כהנא, פרק י"ג, מיני אפרים ואחריך בנימין, מהו אחריך בנימין? אמר הקדוש ברוך הוא, לעולם אחריך בנימין, לתבוע מזרעו של עמלק, ותדע לך, איש מזרעו של עמלק עמד ונזדבק לישראל, ולא עמד כנגדו, אלא מזרעו של בנימין. ומי הוא זה? זהו המן הרשע. שנאמר, אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן עמדת האגגי, אמר הקדוש ברוך הוא, חייך, איש מזרעו של בנימין, מוכן לך לבוא ולקעקע את ראשך. ומי הוא זה? זה מרדכי, שנאמר, איש יהודי היה בשושן הבירה. רבותיי, כל אחד שואל את עצמו, אם חז"ל הקדושים אומרים לנו שאין עשיו נופל אלא ביד צאצאיה של רחל, אז למה הפסיקו להשתמש ביוסף? אומרת דבורה, מיני אפרים, פעם אחת היה אפרים, פעם אחת היה יוסף, אחריך בנימין, יותר יוסף לא מקבל. מי מקבל להחית זרעו של עמלק? רק שאול ומרדכי, הם המקבלים את זה. לקחו כביכול את התפקיד הזה להחית את זרעו של עמלק מיוסף והעבירו את זה לבנימין. וכל אחד שואל את עצמו, מה פשר דבר? למה לא? הרי אין עשיו נופל אלא ביד צאצאיה של רחל. הרי ברגע שנולד יוסף, מה אמר? אני רוצה לחזור בחזרה לארץ ישראל. למה? כי נולד השטן של עשיו. זה מה שנאמר, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. טוב, כדי לבאר את הדברים, בוא נלמד עוד פסוק אחד במגילה, ובעזרת השם ממנו נתחיל ליישב את הדברים. אומרת המגילה פרק ב' פסוק ג', ויהי אומנת הדסה, היא אסתר בת דודו, כי אין לה אב ואם, והנערה יפה תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואמה לקחה מרדכי לא לבד. תשימו לב שהתורה, המגילה חוזרת כאן פעמיים, שאסתר הייתה בלי אבא ובלי אמא. פעם אחת אומרת התורה, המגילה, כי אין לה אב ואם, ואחר כך אומרת המגילה, ובמות אביה ואמה. שמה אתה צריך להגיד את זה פעמיים? תגיד פעם אחת, כי אין לה אב ואם, והנערה יפה תואר וטובת מראה, ומרדכי לקחה, לא לבד. למה הוא לקח אותה? אתה יודע, במות אביה ואמה. מה אתה צריך עוד פעם לומר את זה? אומרת הגמרא, אתה יודע למה זה כתוב פעמיים? אומרת הגמרא, ללמדנו, שלא היה לה אבא ואמא אפילו יום אחד. למה? היא ברתה אמא, ברגע שאמא שלה התעברה, מת אביה. נולדה, מתה אמא. פירוש הדבר, היא לא ראתה לא אבא ולא אמא. פירוש הדבר, היא אפילו לא יודעת שהיו לה הורים בכלל. כשהיא גדלה, איפה היא מצאה את עצמה? של מרדכי. הוא היה אבא שלה, אשתו של מרדכי הייתה אמא שלו, ושלום אמא שלה ושלום על ישראל, אין לה שום דבר. היא לא מודעת שהיה, זה לא רחמנא ליצלן, כאשר ילד גדל עד גיל 10-11 אצל אבא, ואבא נפטר, אז יש לו זיכרונות מאבא שלו. הוא למד עם אבא שלו, הלך איתו לחדר, הוא בירך אותו בערב יום כיפור, והוא למד איתו לדזה, והלכו לאבות ובנים. אז הוא מכיר את אבא שלו, עד גיל 11 הוא הכיר אותו. אז המראה של אבא שלו נשאר מול העיניים, הוא חש אותו כל הזמן. כאן אין שום דבר, היא לא מכירה שום דבר. מגיל אפס, שם אותה אצל מרדכי, הוא גידל אותה, יש אפילו מאמר בחז"ל, שלא היה לה חלב לתת למרדכי, אז מה, הקדוש ברוך הוא עשה לו נס, והוא זה שהעניק אותה, כך כתוב בחז"ל. פירוש הדבר, שהוא בעצם שימש אבא ואמא ממש לכל דבר ועניין. טוב, אנחנו מכירים כמה כאלה, הגמרא במסכת קידושים בדף למד א' מביאה שרבי יוחנן, אותו דבר, כשהתעברה אמו מת אביו, וכשהוא נולד מתה אמו, אומרת הגמרא, אביי היה אותו דבר, לכן אביי זה ראשי תיבות, אשר בך ירוחם יתום, הוא היה יתום אותו דבר. היו רחמנא ליצלן כמה אנשים כאלה,
שלא זכו בכלל לראות את ההורים שלהם, אלוקים יצילנו. טוב, בא המדרש, מדרש מופיע באיכו רבו, פרשהי, אומר רב רכיה בשם רב לוי, אומר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם בכיתם במגילת איכה ואמרתם, יתומים היינו ועיניו, חייכם, אף הגואל שאני עתיד להעמיד מכם, במדי לא יהיה לו אבא ואמא. אתם אמרתם יתומים היינו ועיניו, מגילה סייכו, אני אביא לכם יתום. יתום בלי אבא זה חלש. אני אתן לכם יתום אקסטרה. בלי אבא ובלי אמא. לדוד השם הורי ואישי, אוטוטוט כבר מגיעים לאלול. כי אבים ואמי עזבוני, והשם יאספני. בלי הורים. אתם אמרתם שאתם יתומים בלי אבא? אני אביא לכם יתום, מה שנקרא יתום יתום, בלי אבא בלי אמא. רבותיי, כל אחד שואל את עצמו, עד רבה, אם לא היה לו אבא ואמא, מה היו צריכים לעשות? אני אביא לכם גואל, שמה יש לו? יש לו גם אבא וגם אמא וגם סבא וגם סבתא וגם דודה, יש לו הכל, נכון? ככה היו צריכים להגיד. ולא כתוב ככה, מה כתוב? כתוב, אתם אמרתם יתומים היינו ועיניו, חייכם שאני מביא לכם גואל שאין לו אבא ואמא, מה כתוב כאן? טוב, זה אלה הדברים שכתוב כאן בדברי רבותינו, והשאלה מה מונח כאן, מה הבשורה הגדולה. אז המארזו כותב, זה בא ללמד אותנו מה זה נקרא שהקדוש ברוך הוא אבי יתומים. לקח ילדה בלי אבא ובלי אמא ונהייתה מלכה. שלא יגיד בן אדם, אני המצב שלי קשה, המצב ככה, הנה, הקדוש ברוך הוא לקח אחת שאין לה לא פרוטקציה, לא אבא שלה פה ולא אמא שלה שם, אחת כזאת והפך אותה להיות, להראות לך שהקדוש ברוך הוא אביא יתומים ויכול להדמין בן אדם שאין לו שום דבר לרומם אותו להיות מלכה. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעמוד על תפילת אסתר המלכה. הזכרנו בשבוע שעבר שאת הפיוט שאמרה אסתר המלכה שנכנסה לחשברוש, מה הפיוט שהיא אמרה? מה היא אמרה? למנצח על איילת השחר. יפה מאוד, אתם זוכרים עוד משבוע שעבר. אבל אנחנו רוצים ללכת לתפילת אסתר המלכה בשלושה ימים שהיא הייתה בצום. היא הייתה בצום 70 שעות מתוך 72, היא הייתה בצום. עם ישראל צם עליה שלושה ימים ושלושה לילות, ואילו הייתה, אמרה למרדכי, גם אני ונערותיי, עצום כן, גם אני עצום ככה, אבל כן, רק 70 שעות, אני לא יכולה להיכנס לפני החשברוש, בלי שאני אוכל משהו, צריך לאכול משהו, בן אדם אחרי 70 שעות לא אוכל, כולנו יודעים איך אנחנו נראים אחרי יום כיפר, 26 שעות על הרגליים, אתה כולך בקושי עולה את העלייה, צריך מישהו שידחוף אותך מאחורה, וכאן אתה אומר, 70 שעות היא צמה, זה פשוט לא להאמין. היא אומרת למרדכי, אנחנו נצום כן, 70 שעות, נאכל משהו, כי אני הולכת לפני חשברוש, אני לא אכנס עם מפוזיה, אתן ללכת לאט לאט, נו, אכלה ברוך השם. כאן היא עומדת בחדר שלה, מופיע באסתר הבא פרשה אחת, מופיע תפילה של אסתר המלכה. ובעת ההיא הייתה אסתר נפחדת מאוד בפני הרעה, אשר צמחה בישראל, ותפשוט בגדי מלכותה, ומנת תפרתה, ותלבש שק, ותפרע שיער ראשה, ותמלא אותו אפר ואפר, ותענה נפשה בצום, ותיפול על פניה לפני השם, ותתפלל ותאמר. תשמעו את התפילה. השם אלוקי ישראל, אשר משלת מימי קדם, ובראת את העולם, עזור נעמתך, מבקשת אסתר, אשר נשארתי יתומה בלי אב ואם, ומשועה לענייה שואלת מבית לבית. כן אנוכי שואלת רחמך מחלון לחלון, בבית החשברוש, ואתה השם הצליחה נא לעמתך הענייה הזאת, והצילה את צאן מריתך מן האויבים האלה אשר קמו עלינו, כי אין לך מעצור להושיע ברב או במעט. ואתה, אבי יתומים, עמוד לה לימין היתומה הזאת אשר בחסדך בתך, ותנה אותי לרחמים לפני האיש הזה, כי ירתיב, והשפילהו לפניי, כי אתה משפיל גאים. איזה תפילה. הבאנו תפילה מקוצרת, יש תפילה יותר ארוכה, בחרתי לכם תפילה קצורו. מופיע באסתר רבו פרש חץ סימן זין. רבותיי, כמה פעמים היא מזכירה שהיא יתומה? נשארתי יתומה בלי אבא ואמא, ומשולה לענייה שואלת מבית לבית, ואין לך מעצור להושיע ברבו במעט, ואתה אבי יתומים, עמוד לימין היתומה. תראי, כל הזמן חוזרת על היתומה. בת כמה היא הייתה היתומה הזאת? 70. זהו, אופציה היחידה 70? 80. יש עוד אופציה? 77. מה עוד? 75. 75 אמרו כבר, לא? טוב, אז יש בחזל ארבע דעות. 40, 74,
75, 80. בואו ניקח את הדעה הכי קיצונית, 80. כמה אנשים אתם מכירים בני 80 שיש להם הורים? אתם מכירים? יש מעט. אתה מוצא מישהו, יש מה, יש לי אבא בן 104, נכון? היה פעם אחד בא לרשם ברבנות, רוצה להתחתן בגיל 100. אז אומר לו, מה? אתה רוצה להתחתן? הוא אומר, אני לא הייתי רוצה, אבל אבא לוחץ. לא, לא. מצאת דברים כאלה, לא אמרתי שאין, אבל זה דבר נדיר, בדרך כלל אתה לא מוצא דבר כזה. איפה אתה מוצא מישהו בן 80, אומר, יש לי עוד אבא? אם הוא בן 80, אם הוא זוכר עוד שיש לו אבא, זה כבר טוב. בדרך כלל, בגיל 80 הוא לא זוכר מי הוא בכלל, טוב? בכל אופן, אומר, תזכור, אני יתומה. בסדר, יתומה. אם אתה החלטת מושב סקנים, כולם יכולים לעשות שם תפילת היתומים. לא, לא ככה, אתה אחד מושב סקנים, כל הציבור שם יכול לעשות תפילת יתומים, כי יתומים אנחנו, בלי אבא, בלי אמא, עזור נא לעמוד למין היתומים, ושלום על ישראל. כמה זמן אתה מושך את התעודה הזאת של יתום? עד מתי? כמה זמן אתה יתום? עד ש? מתחתן. היא כבר נשואה? כן, אז מה הסיפור? אז למה היא כל הזמן יתומה? די, נגמר המנטרה הזאת, מה? כל הזמן אתה הולך עם התעודה הזאת, ראית פעם מישהו בא, הוא אומר, אני יתום, לפני 70 שנה נהייתי יתום. מה? על מה אתה משנורר? על מה? על מה שהיה בעתיקות מגידו לפני 80 שנה? מה אתה מספר לי עכשיו סיפורים? מה קרה לך? טוב, היא כל הזמן מנצלת את העניין הזה שהיא יתומה. גזלה. אז מה? מי אמר לך שהיא ידעה שהיא גזלה יתומה? מאיפה אתה יודע שהיא ידעה בכלל? עד שלא פתחו את תיק האימוץ בגיל 20, היא לא ידעה שום דבר. מאיפה יודעת מי? אבא שלה מרדכי הולך איתה לאסיפת הורים, גברת מרדכי הולכת איתה לאסיפת מורים, ושלום על ישראל, מי יודע שהיא יתומה? מאיפה היא לא אמורה לדעת את זה בכלל? נו, וכנראה שאמרו לה, יום אחד, שמי, את יתומה, אני לא אבא שלך, זה אמא שלך, שלום על ישראל, אבל לא שידעו את זה בהתחלה. אז מה היא מנצלת את העניין? יתומה, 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 ואני יתומה, ותאבי יתומים. רבותיי, חז"ל הקדושים אומרים, מעניין מאוד, זה לדעת מה הקשר בזה, אבל כתוב בבראשית רבה, פרשה למתת, ואברהם בן 5 שנים ו-70 שנה בצאתו מחרן, אומרים חז"ל, הדאו דכתיבה יומנת הדסה היא אסתר, רב אמר בת 40 הייתה, שמואל אמר בת 80 שנה הייתה, רבונן אמרי בת 75 הייתה, רבי יחיא בשם רבונן אמר, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אתה יצאת מבית אביך בן 75 שנה, חייך אף הגואל שאני מעמיד ממך יהיה בן 75 שנה. זהו שנאמר כמניין הדסה, הדסה זה אחד פחות, אבל עם הכולל ביחד זה הדסה. לכן מי שאומר הייתה בן 74, הדסה בגימטריה 74, טוב. אז זה קשור מצד אחד, 75 עד היא נכנסה לפני פרעה. בת כמה הייתה שרה אמנו כשהיא נפטרה? הייתה שרה, הייתה בת? מ-27. אומרים חז"ל, תבוא שרה שהייתה בת 127 שנים כשהיא מתה, תבוא אסתר ותמלוך על 127 מדינות כידוע לכולם. נו, רבותיי, אסתר המלכה כל הזמן מדברת על זה שהיא יתומה. אני רוצה לשאול אתכם עוד שאלה אחת ונתחיל לסגור קצוות. בפרקי דרב אליעזר, בפרק ממתת, כשהולך שמואל לחסל את אגג, אגג תפס אותו ואז הוא שיסף אותו, ומה הוא עשה עם הבשר שלו? אתם יודעים מה הוא עשה עם הבשר שלו? לא, נתן את זה לבת יענה לאכול. היה לו בת יענה, חתך את זה חתיכות קטנות ונתן את זה ליענים לאכול. למה צריך לשלוח את זה לחירייה? שישלח את זה לחירייה, מה הוא צריך לשלוח את זה חתיכות קטנות ולשלוח את זה? נו, סיפור גדול מה נעשה פה עם היענים האלה, פעם נדבר על זה עוד. בכל אופן, מה שנוגע אלינו, חתך את זה לחתיכות ושם את זה לפני היענים לאכול. לפני שהוא מוריד לו את הראש, אומר פרקת הרב לזר, פרק ממתת, הוא עמד להתפלל. עומד שמואל לפני הקדוש ברוך הוא מספלל ואומר, ריבון כל העולמים, שמואל, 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 הוריד לו את הראש. אנחנו נקרא את זה בהפטרה, השבת, הוא שיסף את ראשו, הפסוקים האחרונים בהפטרה. ריבון כל העולמים, אל תשכח חטאת עשיו, שעשה, שלקח נשים נוכריות מזבחות ומקטרות לעבודה זרה, למרר שני חיי אבותיו, שנאמר, ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה. זכור חטאתו על בניו ובני בניו עד סוף כל הדורות, שנאמר, זכור עוון אבותיו אל השם. רבותיי, שמעתם? מה מבקש? מה מבקש שמואל? מה הוא מבקש? שהקדוש ברוך הוא יזכור את מה שעשה עשיו לאבא שלו. מה הוא עשה? הוא כיתר לעבודה זרה, והיות בו כיתר לעבודה זרה, אז היה צרות, היה מורת רוח ליצחק ולרבקה. רבותיי, זו העבירה הכי חמורה שהיה לעשיו.
בגיל 40 הוא רק התחתן. מה הוא עשה מגיל 15 עד גיל 40? בן פורת יוסף, כל תחנת משטרת רמת גן לא מספיקה שוטרים כדי לטפל בעבריין הזה. בגיל 15 כבר היה לו קטין מבחן. כבר היה רצח, ובא נערה מורסה וכפר בתחיית המתים, וכפר בהבאה שאתה רוצה, גמרה בו בבשרת את זין, מה לא עשה העבריין הזה? אומר שמואל, ריבונו שלם, תזכור, מה שהוא היה מורת רוח ליצחק ולרבקה, מהוורס הקטנות של איסוב, אם אפשר לומר מן המצוות שהוא עשה, היה חוטף נשים תחת יד בעליהם, בגיל 40 החליט לעשות חתונה בעולמי בומבון, ומה הוא עשה עד גיל 40? אתה חושב שהוא היה, הוא היה מושבט? היה חוטף נשים תחת יד בעליהם, אז מה קרה בגיל 40? הוא אמר, הוא הולך בדר כאובס, אבא שלו התחתן היה בן 40, אז גם הוא הולך בגיל 40, היה, הוא ממשיך בדרכי אבות, איזה נס שאבא שלו התחתן בגיל 40, היה בגיל 80, מה היה עושה עד גיל 80 העבריין הזה? טוב, בקיצור, הוא בא מקטרות, הוא אומר שמואל, תעשה טובה ריבונו שם, תזכור מה שעשה אדון עשיו. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. כדי להיכנס לתוך עומק הנושא שאני רוצה בעזרת השם להיכנס אליו היום, נעמוד על נקודה מאוד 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 עדינה. חז"ל הקדושים אומרים שישנם שני מצוות שהקדוש ברוך הוא מבטיח בהם אריכות ימים. מהם שתי המצוות? כיבוד הורים ושילוח הקן. וחז"ל קוראים לשילוח הקן קלה שבקלות, וקוראים למה? לכיבוד אב ואם, איך קוראים לזה? חמורה שבחמורות. טוב, עד כדי כך שאותו רבי יוחנן שלא היה לו הורים בשני צדדים, מה הוא אמר? אשרי מי שלא חמן. למה? אומר שם רשי, כי המצווה הזאת היא כל כך קשה, אומר רשי, אי אפשר לקיים מצוות כיבוד אב כראוי, ואם לא יגיע אדם לתכליתה בכל דקדוקיה, אתה יודע מה יהיה? אתה תיענש על זה. אומר אשרי מי שלא חמן, אם אתה לא התנכנסת לזה, לא הסתבכת, אז למילא הוא אומר, טוב יותר שלא התנסית בניסיון הזה. רבותיי, אין לנו מושג במצוות כיבוד אב של עשיו. אין לנו מושג. מאיפה אני יודע שאין לנו מושג? כי רבי שמעון מגמליאל במדרש רבא, בראשית רבא, פרשה סמכי, אומר רבי שמעון מגמליאל, כל ימי הייתי משמש את אבא, ולא שימשתי אותו אחד ממאה ששימש אותו עשיו הרשע. שמעת? אומר אדם כמו רבי שמעון מגמליאל, אני ספציאליסט בכיבוד אב. לא הגעתי לאחד ממאה ממה שעשה עשיו. אתם מוספים מושגים. מה הגדולה שלו? אני, בשעה שהייתי משמש את אבא, הייתי משמש אותו בבגדים מלוכלכים. ובשעה שהייתי יוצא לשוק, הייתי יוצא בבגדים נקיים. אבל עשיו, בשעה שהיה משמש את אבא, לא היה משמשו אלא בגדי מלכות, בגדי עשיו החמודות. רבותיי, מדרש רבה, דברים רבה פרשה א', משה רבינו מגיע להר סעיר, רוצה לכבוש אותו, אומר לו הקדוש ברוך הוא בשום פנים ואופן, מה הוא אומר לו? רב לכם סוב את ההר הזה, פנו לכם צפונה. למה? אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אל תיגע בו. רב לכם סוב את ההר הזה, מראה לו הקדוש ברוך הוא את הר חברון ואומר, אתה רואה את חברון, שם קבורים אברהם, יצחק ויעקב, עדיין לא שילמתי לעשיו את הכיבוד אב שהוא עשה לאבא שלו. כמה זמן חלף? כמה זמן חלף מהרגע שהוא כיבד את אבא שלו עד שמשה רבינו הגיע? כמה זמן? הרבה, בדיוק. הרבה זה משהו. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. 400 שנה לגמרי. מה? מה הוא זכה? כל אחד יכול לזכות. זה מה שהוא עשה, הוא עשה, וזה מה שהוא זכה. כן, טוב, אז יש איזה הסבר, הפעם נתנו על זה שיעור לפני תשעה באב. מה? כי כל העניין של בית המקדש קשור לעניין של כיבוד אב. והיות ואדום הרחיב את בית המקדש, אז זה קשור לכיבוד אב. פעם מהשיעור בערב תשעה באב, היה שיעור שלם על זה. לכן לחודש הזה איך קוראים לו? חודש אב. טוב, רבותיי, מה שנוגע אלינו, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אל תיגע בהר הזה. למה? עדיין לא שילמתי לו את השכר, 400 שנה חולפים, אסור לגעת בו, עדיין הקדוש ברוך הוא משלם לאיסוף. איסוף כבר מת, הוא כבר איננו, 400 שנה עדיין משלמים לנכדים שלו.
מה שמגיע לו שמה, מה שמגיע לו על כיבוד אף שלו. רבותיי, יעקב אבינו חוזר מחרן. הוא חוזר מחרן, אומר את התורה, והיה, הוא פוחד מאוד, והיה, כתוב, והירא יעקב מאוד ויצר לו. ממה הוא פחד? קדוש ברוך הוא אמר לו, והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך, והשיבותיך על אדמה הזאת, כי לא עזובך, עד אשר אם עשית את אשר דיברתי לך. אז ממה הוא פחד? מה הפחד? אומרים חז"ל, מפקיבוד אב, אומרים חז"ל, אמר, כל השנים הללו יושב בארץ ישראל, תובר שהוא בא אליי מישיבת ארץ ישראל. כל השנים הללו יושב מכבד את הוריו, שמה הוא בא אליי מכוח כיבוד אב. אני לא מבין. ויעקב אבינו הלך לחרן, למה? כי בא לו לעשות ביזנס? למה הוא הלך לחרן? מי אמר לו ללכת לשם? מי אמר לו? אבא שלו, אמא שלו קרא לו, לך לאחי חרנה. ואמרה לי, יצחק, תגיד לו שילך, והוא הלך. אז מה אתה מפחד ממנו? אומרים חז"ל בתנחום מפרשס קדושים, אומר המדרש, בואו ראה מצוות כיבוד אב ואם כמה חביבה לפני הקדוש ברוך הוא, שאין הקדוש ברוך הוא מקפח שרו של מי? בן צדיק, בן רשע, מנהלן, מעשיו הרשע של כיבד את אביו, נתן לו הקדוש ברוך הוא את כל הכבוד הזה. ראית מה זכה הבן אדם הזה? איסוף הרשע. יעקב אמינו רועד ממנו. רבותיי, אתם יודעים לדעת כמה היה עשיו שריש בבנים שלו כיבוד אב? הם מוכנים להרוג אנשים בשביל כיבוד אב. למה? מוכנים להרוג אנשים, להרוג. מאיפה אתה מוצא את זה? אליפז. שולח אותו יעקב אבינו, אומר, שולח אותו עשיו, אומר לו, שמע, אחי, גנבת ברכות, לך תגמור אותו. רץ אחריו אליפז, הגיע שם לנהר, רצה לגמור אותו. מה אמר לו? תעשה טובה, גדלת אצל יצחק, תעשה טובה. בסוף מה עשה? לקח ממנו את מה? לקח ממנו את הבגדים ואת התכשיטים ואת כל מה שהיה לו, ובזה נגמר העניין. נו, ברוך השם. אם לא היה נותן לו את זה, מה היה עושה? מוריד לו את הראש. הוא חוזר בחזרה הביתה, הוא חוזר הביתה. מה אומר לו? אבא, הבאתי לך שקית, הנה המעיל שלו, מכנסיים, כאן התכשיטים, כל הכסף, יש 100,000 יורו, יש לך פה, לקחתי ממנו הכל. אומר לו, מה אתה מביא את התכשיטים? אמרת, היית מביא את הראש בניילון, מה הבאת לי את הכסף? היית צריך להביא הראש בניילון. מה הוא הבטיח לו? מה הוא אמר לו? אמר לו, אבא, אני אדאג להרוג אותו. אל תדאג, אבא, תראה את העניין כסגור. אני חשבתי שמספיק לך זה, כי אני חשוב כמת, כי יש גמרא בנדרים. אבא, לא טוב, אני אביא לך את הראש שלו, אל תדאג. אם אני לא, הנכד שלך, המלך יעשה את זה. אל תדאג, אבא, תקיעת כף זה סגור. נו, נתן לו עצב תקיעת כף, נתן לו אליפז, ואליפז מצווה את המלך, אומר, אני מצווה אותך ללכת לגמור. הייתה שם בסביבה אישה אחת, שהיא במקרה הסבתא של... היא במקרה האימא של המלך, קוראים לה בשם תמנה. תמנה שמע את מה שאמר אליפז, ושמע מה אמר עשיו אמר לאליפז, ומה עשיו אמר לעמלק, היא אומרת לעמלק, אוי ואבוי לך אם אתה נוגע בו, אוי ואבוי לך. אמר לה, סעימה, למה? אמר לו, תשמע, אברהם אבינו נאמר לו בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר זרעך בארץ לא להם, ועבדו מינו אותם 400 שנה. מי זה זרעך? מי זה זרעך? יצחק אבינו. מי הבנים של יצחק אבינו? יעקב ועשיו. אם אתה הורג את יעקב, מי הולך למצרים? מי הולך למצרים? אתה הולך. אל תהיה טמבל. תן לו לאכול חצץ במצרים. איך שאתה שומע שהוא יוצא, תבוא אליו ואז תאכל אותו. באותו רגע שמעו עם מרגז ונחיל אחזו של פלשת, כולם שמעו שעם ישראל יצא ממצרים. ויבוא המלאק וילחם ישראל ברפידים. אתה יודע למה הוא בא? למה הוא הגיע? כיבוד אב ואם. פירוש הדבר שהוא מגיע עכשיו להילחם, הוא לא חיכה לארץ, הוא לא חיכה לבוספטים, הוא לא חיכה לשום דבר. מה הוא רצה? לכבד את אמא שלו. אז אם הוא מגיע מצד כיבודיהם, אם הוא מציע מצד כיבוד אב, אז מה יש לו בידיים? כיבוד אב בידיים. מי שיש לו כיבוד אב בידיים, אי אפשר להרוג אותו. לכן ויחלוש יהושע את המלך ואת עמו לפי חרב, הוא יחרק להחליש אותם, לא יכול להרוג אותם. למה? כי יש לו בידיים שלו זכויות, איזה זכויות? של כיבוד אב ואם. רבותיי, אם אלה הדברים, בוא נלמד כאן יסוד נפלא ביותר. רבותיי, כשהגמרא בקידוש של עמד א' שואלת, עד איכן כיבוד אב ואם? תן לי דוגמה לכיבוד אב ואם. הגמרא שם בעמוד ב' מביאה רבי טרפון, הגמרא במסכת סוכה מביאה אחד שיכול לפתור את כל העולם מן הדין. אם אתה מכניס אותו ביחד עם רבי שמעון בר יוחאי, עם רבי אלעזר בן שמעון, עם יותם בן עוזיהו, הם יכולים לפתור את כל העולם מן הדין. שואל רש"י, מה זה יותם בן עוזיהו? מה, לא שמענו עליו, מה הוא עשה?
אומר רש"י ספציאליסט בכיבוד אב ואם. רבי שמעון בר יוחאי, הבן שלו רבי אלעזר במנהרה, חורים בתוך הגוף, אומר לו רבי פנחס בן יאיר, אוי לי שראיתיך בכך, אתה מחורר כמו מסננת. אתה שם אותו, אומר, מסר איסורים של רבי שמעון בר יוחאי במערה, יכול לפתור את כל העולם מן הדין. מי נמצא בכף השני של המאזניים? מי נמצא? יותם בן עוזיהו. מה עשה יותם בן עוזיהו? כיבוד אב ואם. מיוחד בכיבוד אב ואם. כיבוד אב ואם יותם בן עוזיהו. שואלים חז"ל, עד היכן כיבוד אב ואם? איפה שולחים אותנו? באו מיני מרבולה, עד היכן כיבוד אב ואם? לאיפה הוא שולח אותנו? לאשקלון. דמה בנתינה באשקלון. איזה סיפור, אחלה סיפור שבעולם. חכמים רצו לקנות אבן, לאבני החושן, נבדה להם אבן, בית שני, נבדה להם אבן, שמעו שיש שם סוחר יהלומים, לא ברמת גן, לא בבורסה ברמת גן, איפה? באשקלון, פתאום פתחו בורסה. שם על יד עזה עם הקסאמים, מצאו שם בורסה ליהלומים. היה שם אחד, דמה בנתינה, היה שר במלכות, מלכות רומא, היה אדם בכיר מאוד, וגם היה סוחר יהלומים. נו, באו אליו, אמרו לו, כבודו, יש לך אבן מהסוג הזה, פיין, יושפה, אבן שנקראת יושפה, יש לך אבן? אומר, יש לי במלאה יושפה, אבל אבא שלי יושן. לא הבנתי שאבא שלי יושן, אתה לא עובד. אומר, לא, יש בעיה, המפתח מונח מתחת לראש שלו, אני לא רוצה להעיר אותו. למה אתה לא תעיר אותו? זה עסקה ב-$600, עסקה ב-$800, לא תעיר אותו? בטח תעיר אותו. מה זה לא תעיר אותו? אומר, לא, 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 אני לא מעיר את אבא שלי. לא מעיר את אבא שלי. רבותיי, ככה הלכה? ככה הלכה? הוא היה משוגע, זה נכון, אבל לכן שואל אם ככה הלכה כשאבא שלו נורמלי, אני שואל. אבל אני שואל, ההלכה, ההלכה, אבא דוד ובן שלמה. הגיע מישהו לקנות אבנים $800,000, והמפתח נמצא מתחת לראש של אבא. אתה מאיר את האבא? אתה מאיר את האבא, לוקח אותו בשני ידיים, שם אותו בחדר אחר, לוקח המפתח, עשה עסקה ב-$800,000, לוקח את האבא, שם אותו חצי שנה ברמדה, שישן רצוף. $800,000 נשאר לך 20%, לא? לא נשאר לך $160,000? זה למה לא? לא הבנתי, לא מאיר את אבא שלך על מה? אבא יהודי היה הורג את הבן שלו אם מגיע כזה עסקה, למה לא הערת אותי? לא ככה, עוד, לא מדבר, זה היה טרום איסור המזומנים, היה אפשר לעשות כמה לירות. נו, רבותיי, מה מונח כאן? מה העניין הזה? לא מאיר אותו. אתה רוצה דוגמה לכיבוד אב ואם? דמה בנתינה באשקלון. למה? אין לך את רבי טרפון? שכב על הרצפה שאמא שלו תלך לו הידיים, לא טוב. הרצפה הזה לא היה רצפה כמו היה היום. מה היה רצפה? חול זיף זיף היה. הוא נשכב על הרצפה זיף זיף כדי שאמא שלו תלך על האצבעות שלו. לא כיבוד אב ואם. דמה בנתינה באשקלון. מה שולחים אותנו לשם? הרבה תשובות. מה יש כאן? חלק אומרים הוא לא היה נורמלי. חלק אומרים בגלל שהוא בכלל היה ממזר. הוא היה ממזר, למה? כי הוא היה פלישתי, ומי שישב באשקלון, מי זה? לפלישתי, ורש"י כותב פרשת נוח שהפלישתים כולם ממזרים. אז מי אמר לך שזה אבא שלך? מה אתה לא מעיר אותו? אדרבה, תעיר אותו. אלא מה? הוא כיבד אותו, למרות שהוא ממזר, הוא כיבד אותו. טוב, כל מיני תשובות. רבותיי, פלא מופלא, פלא מופלא, אתם מתפלאים מדמה בנתינה. אני מתפלא מהומון. הומון, מה קרה? בואו תקראו גמרא נפלאה, מסכת מגילה. המן מגיע באמצע הלילה, הולך לתלות את מרדכי על העץ, הביא איתו 50 ממה גבוה, לפי זה ממקדוניה, מקרלדוניה, מהמשכן, מהמקדש, מתיבת נוח, חיפש גובה 50 ממה קרשים, איפה יש 50 ממה קרשים? בקיצור, תאה שלמה בחז"ל מאיפה הביא את הקרשים, הולך חופר באמצע הלילה, בבוקר אמור למלך, בלה, הילה הוא, נדדה שנת המלך, המלך לא יושן. לא יושן, בא מלאך, זרק אותו מהמיטה, עוד פעם, בקיצור, הראש שלו עבד שעות נוספות. מה הולך כאן? היה משתה אתמול, מחר עוד פעם משתה. רק אסתרי, לא רוצה לדבר, מי יודע? יש איזה דיל, סוגרים עליי ואני מחר זיכרונו לברכה. לא הסתדר לו כל העניין, אומר בטח ירעילו אותי כמו בקטנה ותרש. הוא כל הלילה מתבשל, בקיצור, אומר תקראו את ספר הזיכרונות, תביא, תביא. וימצא כתוב, בקטן ותרש, רצו להרעיל אותך מרדכי, מה לא נעשה עם עוד דבר? וואו, עכשיו אני מבין למה לא רוצים לעזור לי, אם אני לא משלם, אז לכן רוצים להרעיל אותי הלאה. מה לעשות? הוא שומע רעש בחצר, עובדים שם נגריה באמצע הלילה, חותכים עצים. בקיצור, מה של מה במי? אומר המן שמה, תקראו לו מהר. שואל אותו אחשוורוש, מה לעשות? באיש אשר המלך חפש מקרוב. אתה יודע מה? על המקום, אפילו בלי לחשוב שתי דקות, לא? מי שקורא לך, תגיד, מה לעשות? אתה אומר לו, אדוני המלך, תן לי לישון על זה לילה, תן רגע לחשוב, אני יודע מה.
הוא בשליפה, צ'וק, על הרגע. מהר הוא אומר, קח את הלבוש ותעשה ותשים אותו על הסוס ותשים אותו וירכבו אותו ברחובות העיר וקראו לפניו. הוא אומר לו, מהר, קח את הלבוש ואת הסוס ועשה כלא מרדכי היהודי, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. וואו, התהפך הגלגל. איך אומרים, הוא על הסוס והמן למטה. וואו. הולך המן מלילה שלם שהוא לא ישן, הולך עכשיו הביתה, מגיע לקחת את מרדכי מהבית מדרש, ומה עושה מרדכי? מרדכי נמצא איפה? מרדכי עכשיו נמצא בבית המדרש, אחרי שלושה ימים של צום, מתענה שלושה ימים, לא אכל, אין לו כוח לזוז, בא המן, אומר לו, בוא, בוא, חביבי, בוא. הולכים לסיבוב, הוא אומר, סיבוב איפה, מה קרה? הוא אומר, לוקחים אותך עכשיו לסיבוב ברחובות העיר, אומר, אדוני, אני אין לי כוח, לא אכלתי שום דבר, לא שתיתי שום דבר, תן לי לנוח, אומר, בוא תאכל, אני אתן לך לאכול, אתן לך לשתות, אני חייב לגמור עם זה מהר. לוקח אותו לבית מרחץ, רוחץ אותו, מספר אותו, מעלה אותו על הסוס, דרך עליו, כמו שדיברנו לפני שבועיים, בתל במותמות הדרוך, עלה למעלה. הולכים ברחובות העיר, והוא מון, צועק לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. הוא מון עם מיקרופון, יש לו מגפון כזה כמו שפעם היה, והולך כמו מדריך טיולים, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. פעם בוך השם, הולכים ברחובות העיר, מסתובבים, מגיעים ליד הבית של הומון. ליד הבית של הומון, והבת שלו, לא יודע את השם שלה, זיכרונה לברכה, הבת שלו שמע שמישהו צועק ככה יעשה לאיש, וכתוב שהיהודים צעקו כנגדו, הרוממך השם כדיליטני, ולא שימחת אויבי, היה מצב, היהודים צעקו, הכנסה ספר תורה, היה מצב ברחובות, כמו שהמדרש מביא בהרחבה. פיין, ברוך השם, שומעת הבת של הומון בחצר, שומעת בבית שלה, שיש צעקות, יוצאת המרפסת, רק קרקרה של החשברוש, אחד יושב למעלה, כנראה שלמעלה היה מכסה, כדי שלא יהיה לו מה שנקרא שמש, אז היא לא ראתה בדיוק מי נמצא, אבל ראתה אחד עם הבגדים, עם כתר על הראש, אמרה, נו, מי יושב עם הכתר, מי זה נמצא? אבא בטח, אבא נמצא למעלה, הגיע הזמן, אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש, נו, מי יושב לידו, מי שם בידו הולך לזה, מי זה? כנראה מרדכי, מרדכי קיבל עונש, עכשיו אמרו לו לסחוב את המעלה, לעשות לו סיבוב. מה עשתה? בבית שלה אומרים חזל בגמרא, היה לה עציץ של מאיר של זה, של בי סקיסה. מה פתאום בן אדם שומר עציץ של בי סקיסה אצלו בבית? אין מה לפחד, לא יכול להוריד את המים. מה הסיפור? כתוב בתרגום שהמן הרי נתן עצה ואחר כך ייתן המלך את המלכות לרעותה הטובה ממנה. מה עמד לו בראש של אומון, רעותה הטובה ממנה? מי זה הרעותה הטובה ממנה? מי זה? הבת שלו. אמר, אני אכניס את הבת שלי, היא תהיה, זה יופי, מקורבים, אז לא היה ועדת אילתורים. לא היה ועד, זהו, מכניס מי שדוחף פנימה, נכנס על בסיס מקום פנוי. דחף אותה בפנים, מה, מה קוסבור, הגברת, זה לא פיום בשבילך, יש לי תוכנית, אסתר צריכה להיכנס פה, את נדחפת. מה עשה לה, קדוש ברוך הוא? הביא לה מחלת מעיים, לא עליכם. הביא לה מחלת מעיים, היא כל הזמן ישבה בשירותים, אלוקים יצילנו. הקדוש ברוך הוא יעזור לכולם שישבו ככה בשימוש כל הערבים. בקיצור, הביא לה כזה מחלה ולא יכלה לזוז. חוץ מזה, אומרים חז"ל, יצא לה גם סירחון מהפה שאף אחד לא יכל להתקרב אליה. איפה שאתה מדברת, אחד אומר, דברי לשם על הכיוון ההוא, תעשי טובה. דבר, נשמע אותך מאחורה. היא שריחה מקילומטר, ברחמנה ליצלן, המעיים שלה, היא ישבה כל היום בבית, תסלחו לי, והייתה כל היום צריכה להתפנות. נו, התפנות, איפה התפנות? פעם לא היה שירותים בבית, איפה הולכים להתפנות? היה בחצר, מחוץ לבית, אבל היא תעלה כל יום שבע קומות, תרד למטה, תרד, לא היה מעליות. אז עשו לה בבית מה שנקרא שירותים, אחת ביום, לקחו את זה ופינו את זה. נו, באותו רגע שהיא שומעה את זה, מה היא עושה? לוקחת את הדוד, צ'ח, על הראש שלו. היא הייתה בטוחה שזה על הראש של מרדכי. לא מבין את השכל שלה, כי היא נראית לי קצת מפגרת, הגברת הזאת. נגיד שזה מרדכי, נגיד שזה מרדכי. זה יפה נהג של שמעון פרס, ככה היה מלוכלך? אני שואל אתכם, נגיד שהוא נמצא, נגיד שזה מרדכי, נגיד שהוא הסבל והמן, נגיד שהמן על הסוס, את שופחת עליו ג'ורה, ואז אבא שלך כל הדרך יעשה ככה? מה השכל שלה? טוב, את התשובות של גברת הומון היא תטפל, אני לא צריך לטפל בה. טוב, בכל אופן ככה, סע, שפחה עליו. נגמר הסיבוב, אומרת המגילה, וישע מרדכי את שער המלך, והמן נדחף אל ביתו, אבל וחפוי ראש. שואלת הגמרא, אבל? בשלמה חפוי ראש, הבנתי, אבל איך אבל? אומרת הגמרא, יודע מה קרה? אחרי ששפכו עליו את הג'ורה,
הוא השתקל למעלה לראות מי שפך עליו וזה, הוא רואה את הבת שלו, אומר, את? ראתה איזה הבת שלו שהיא שפכה על אבא שלה, מה עשתה? קפצה למטה והתאבדה. אבל וחפוי ראש. כל חפוי ראש, מה זה? כל הג'יפה היה עליו. לכן תלו אותו אחר כך לאיבוש. הוא היה כולו. היה כולו מלוכלך מהג'יפה הזאת. היו צריכים לקוט אותו. אבל וחפוי ראש. נו, בראבו. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. למה התאבדה? למה התאבדה? אתם יכולים להגיד למה התאבדה? בושה. בושה מה? תקנה לאבא שלה אוזני אמן גדולים עם קרם שנית ארבע קומות, בקבוק שיבה סריגל במבצע, ושלום על ישראל, מה? לא הבנתי, מה הסיפור הגדול? נשפך על אבא שלה. אני רוצה לשאול אותך, בלי כוונה שפכת מהמרפסת, שפכת, ואמא שלך הלכה למטה. אתה מתאבד? אתה בא אליה עם פן, עושה, נכון? מה? מה היא מתאבדת? אתם יודעים למה היא מתאבדת? בגלל שאצל ההומון, כי אצל אליפז, כי אצל המולק, כי אצל איסוב, כיבוד אביהם זה העיקר שהם חיים בגללו. כל יסוד החיים של משפחת המלק, מאיפה מגיע? מכיבודיו, זה היסוד שלהם. ואם אני ביזיתי את אבא שלי, אין לי זכות חיים. אין לי זכות חיים, איך אני אסתכל לו בפנים? אז זה העדיף על למות. קפצה למטה ומתה. ללמד אותך, אתה מדבר איתי על כיבודיו? אתה מדבר איתי על אחד שלא העיר את אבא שלו? זה אחד שפגע באבא שלו, מוכן להתאבד. אתה מבין על מה אתה מדבר? אתה מדבר על איזה רמות אתה מדבר? רבותיי, אומר היערות דבש, אחרי שאתה רואה כמה כיבודיו יש כאן, תוכל להבין דבר נפלא. אם אתה מחפש מישהו שיבוא להכריע את זרו של המלאק, מה אתה צריך? מישהו שאין לו בעיה בכיבוד אביהם. רק אחד שלא פגע פעם באבא שלו, והפעם לא פגע באמא שלו. מי זה? יוסף ובנימין. אחד יש. אסתר המלכה. למה? כי אין לה אבא. אם אין לה אבא ואמא, היא הפעם לא פגע בהם. אם הפעם לא פגע בהם, היא יכולה להילחם עם מישהו שהפעם לא פגע באבא שלו. אומר היערות דבש, לכן בחרו. מה בחרו? את אסתר המלכה כי אין לה אביהם, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם אמרתם יתומים היינו ועיניו, חייכם אני מביא לכם גואל. איזה גואל? שאין לו אבא ואמא, מעולם לא פגע לו באבא שלו ואמא שלו, הוא יכול לגאול אתכם. שואל היערות דבש, תגיד, זה נקרא גאולה? אם לא היה לו הורים, אז איך אתה יכול להגיד? אם אין לו הורים, אומר היערות דבש, ודאי שככה. למה? כי באותו רגע שמה שאין לו הורים, אם אין לו הורים, הוא לא רוצה לקיים מצוות כיבוד אביהם. אם הוא רוצה לקיים כיבוד כיבוד אביהם, כתוב בחז"ל, שכל מי שרוצה לקיים מצווה ולא יכול לקיים אותה, מעלה עליו הכתוב, כאילו עשה. אז כאילו שקיים אתה הוא קיים, רק מה? אין לו הורים, הוא לא פגע בהם. אז מצד אחד הוא רוצה לקיים, אז כאילו הוא קיים, ולפגוע הוא לא פגע. אז יש לך שניהם ביחד. אם ככה רבותיי, עכשיו נגיע לעניין הבא. זה אסתר המלכה, אבל יש עוד אחד מושלם בכיבוד אביהם. מי המושלם בכיבוד אביהם? מי הוא? בנימין ויוסף. למה? כי כל השבטים כולם מכרו את יוסף. אם כל השבטים כולם מכרו את יוסף, אז יש לנו עשרה אחים שפגעו ביעקב אבינו. אם הם פגעו ביעקב אבינו, אז הם לא יכולים לבוא ולגאול את ישראל מהידיים של עשיו. למה? כי עשיו מושלם במצוות כיבוד הורים. אז מי אתה צריך שיגאל אותך מהעניין הזה? מי הוא? רק אחד שמעולם לא פגע באבא שלו. מי לא פגע באבא שלו? יוסף ובנימין. למה? לא, היו במחירת יוסף. אבל נשאלת השאלה, אז למה אתה אומר רק בנימין? אומר הפסוק, בהתחלה יהיה מיני אפרים, בהתחלה יהיה יהושע בן נון, ואחריך בנימין. למה אחריך בנימין? למה בהתחלה יכול להיות יוסף ורק אחריך בנימין? התשובה היא, כי אף על פי שאומנם שניהם לא היו במחירת יוסף, אבל נקודה קטנה אצל יוסף מצאנו מה שלא מצאנו אצל בנימין. מה מצאנו? אצל יוסף כמובן שאנחנו נזהרים בלשוננו, לא לדבר, מה אנחנו עם השבטים? אם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם, ראשונים כבני אדם אנו כחמורים. מה יש לנו חוות דעת על השבטים? אבל הדברים כתובים בחז"ל, צריכים לומר אותם בזהירות מלאה. יוסף הצדיק היה בתוך סיפור קודם שבנימין לא היה. מה הוא היה? על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. למה אנחנו לא אוכלים את גיד הנשה? למה? כי ברגע שיעקב אבינו עבר לארץ ישראל, הוא שכח פחה קטנים וחזר בחזרה את מעבר יבוק.
מגיע שרו של עשיו להילחם איתו, מה הוא עושה בו? הוא נותן לו מכה בכף הירך ותקע, כף ירך יעקב באבקו אמו. על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד אנשי עד עצם היום הזה. למה לא אוכלים? למה לא אוכלים? אומר הדס כנים, אומר הראש, אומר החיזקוני, אומר ספר סידים, בדין הוא שיש לקנוס ולענות ולענוש את עם ישראל מאכילת גיד אנשי. וזאת למה? על שהניחו לאביהם ללך יחידי, ויוותר יעקב לבדו, והם היו גיבורים, היה הם ללכת עם אביהם ללבותם ולשיו, ומשלא עשו כן, הוא זק בגללם. אם היו השבטים מלווים את יעקב אבינו, את מעבר יבוק, אף מלאך לא נוגע בו, אז למה נגעו בו? כי האחים לא שליבו אותו. מי לא היה שם? מכל השבטים כולם היו שם. מי לא היה? בנימין, כי עוד לא נולד. פירוש הדבר שאצל יוסף מצאת משהו. אומר הרמב"ן, מצאת גם במחירת יוסף, אבל בשביל לא היה במחירה. שואל הרמב"ן, היית במצרים, היית מלך, למה לא שלחת מכתב לאבא? היית בכלא עד גיל 30, אחרי זה יצאת, נכון? בגיל 30 יצאת החוצה, אתה מלך. אתה לא יכול לקחת איזה אבו דאבי אחד, גנרל הסיסי, לשים אותו על סוס, לשלוח אותו לחברון, להגיד, תיגש משפחת יעקב, שלח לו מכתב רשום, תחתים אותו שהוא קיבל את זה, ושלום על ישראל, שלום אבא, אני יוסף, אני נמצא במצרים, הכל בסדר, אל תדאג. למה הוא לא עשה את זה? התשובה, אתה יודע למה הוא לא עשה את זה? למה? למה הוא לא עשה את זה? בגלל מה? הוא לא עשה את זה בגלל ש... לא לפגוע באחים. אבל למעשה, בזה שהוא לא פגע באחים, מה הוא עשה? הוא פגע באבא שלו. אז ליוסף היה דק מן הדק, דק מן הדק היה לו. היחידי שלא היה לו שום דבר, מי הוא? בנימין. אומרת התורה, בהתחלה השורשים יהיה על ידי אפרים, נכון? אחר כך, ואחריך בנימין. למה אחריך בנימין? כי צריך להיות נקיים מכל שום פגם בכיבוד אב ואם. כיבוד אב ואם צריך להיות נקי כדי להתגבר על עמלק. אומר היערות דבש לרבותיי, אני רק רוצה להוסיף עוד נקודה אחת. בסוף פרשת וזאת הברכה, הוא לבנימין אמר, ידיד השם, ישכון לבטח עליו, חופף עליו כל היום, ובין כתפיו שכן. כותב שם החיזקוני, ובין כתפיו שכן, בין גבוליו של הקדוש ברוך הוא שכן בנימין, נחלתו סמוכה אצל בית המקדוש, ולפי כל השבטים היו משותפים במכירתו של יוסף, ובנימין לא היה שותף עמהם. וכל השבטים נולדו בחול, והוא נולד בארץ ישראל, זכה בנימין להיות שכינה שורה בחלקו. רבותיים, אלה הדברים, נוכל להבין דבר אחד. כותב לנו היערות ואשדה לך, חודש אדר הוא חודש שבו גברנו על מלכות, על המן. המן הכוח שלו, כפי שאמרנו קודם, יונק מאיפה? יונק מכיבוד אב. כותב היער או ישדבש, רבותיי, נהיה כאן טרגדיה, כותב היער או דבש. בעבר היה כיבוד אב, היה מה שאבא אמר, היה קודש קודשים. קודש קודשים. לדאבוננו, כותב היער או דבש מלפני 300 שנה, שבמקום שהבנים יכבדו את האבות, יתהפכו הגלגלים. מה קורה עכשיו? האבות מכבדים את הבנים. דבר חדש, זהו לא כותב מה שאני אומר עכשיו, צריכים לשנות. במקום כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, צריך לכתוב כבד את בניך ובנותיך למען יאריכון ימיך. אתה צריך לכבד את הבנים שלך. מילה של אבא הייתה קודש קודשים. מי מאיתנו פעם העיז להעיר את אבא שלו? מי מאיתנו, פה אנשים בני 50, מישהו פעם העיר להעיר את אבא שלו? קרה פעם שמשהו אבא שלך אמר ואת אמרת לו לא? אמרת לאבא שלך פעם חוות דעת? אני עשתי פעם לומר לאבא שלי משהו, איזה משפט? לא משנה שאם הייתי אומר לו משפט, כל השיניים שלי היו עפות. אבל סתם אני אומר, מישהו היית פעם לומר משהו? היה דבר כזה? מה זה אבא שלי? אבא שלי הרגע שהתיישב ליד השולחן בליל שבת, עד שנגמרה הסעודה, לא זזנו, עמדנו שם כמו חיילים. עד שלא גמר השם מברך את עמו בשלום, סגר את הסידור, קם מהמקום, קמנו. כולנו עמדנו כמו חיילים ליד השולחן. היום אתה אומר, דודי, תעשה טובה, שב מותק, שב, עד אחרי קידוש, שב, ינקה לבוא, שב מותק, שב, שב. אני אתן לך במבה, אתן לך ביסלי, רק תשב. כולם נולדו עם שפילקס. צריכים לתת לכולם ריטלין בברז. מאיפה באו היצורים האלה? חייזרים כולם, מאיפה הגיעו היצורים האלה?
אתם דברים כאלה, כותב היה ראש ואש לפני 300 שנה, פחד פחדים הוא כותב, ההורים צריכים לכבד את הילדים, איפה מצאת הדבר כזה? חודש אדר כדי להכניע את המולק, מה צריך להיות? כיבוד אב ואם, זה הכוח שמכניע. מי שיש לו הורים, ודאי צריך לנצל את החודש הזה, לכבד את ההורים שלי, ההורים שלו, כי זה המלחמה כנגד המולק. מי שאין לו הורים, מכבדו בחייו ומכבדו במותו, אפשר לכבד אותו גם במותו, ללמוד לעילו נשמתו, לתת לי יקר וגדולה לעניין של כיבוד אב ואם, כי הכוח של עשיו, הכוח של חילותיו של עשיו, הכוח של המולק, אין השם שלם ואין הכיסא שלם, עד שלא ימחה זכרו של המלק מן העולם. מאיפה הוא יונק? הוא יונק מהכוח הזה של כיבוד אב ואם. אדרבה ואדרבה, נוסיף עלינו עוד ועוד עניינים שקשורים לכיבוד אב ואם. ובזכות זה נזכה בקרוב ממש, ימחה זכרו של המלק, וישמו שלם וכיסו שלם, בבניין בית הבחירה במהרה בימינו, אמן ואמן.